סדרת הבשרים, פרק אחד. אסדו בתנור ממש ב5 דקות עבודה. לוקחים את האסדו, מניחים על החרדל, לוקחים, הופכים, וואי איזה גודל. ושלוקחים מלח, מפזרים, פלפל שחור, שום גבישי, אני מטורפת עליו. וזהו, אחרי שמרחנו את התבלינים, זה גם לא חובה, לוקחים סילן, 100% תמרים, מזגגים מעל, כף וחצי, רוזמרין טרי, מה שבא לכם, אתם יכולים טימין, איזה תבלינים שיש לכם בגינה, במרפסת, מניחים על זה נייר אפיח, מעל זה נייר כסף, ומכניסים לתנור לבישול ארוך, חום נמוך. וזהו, יאללה, לתנור. תראי להם. אני יכולה לעשות את זה. וואי, תראו טוב. אני בסרטון של לימור הזה. תראה איזה. תראה. אתה רואה? תראה איך זה רך. אני רואה. וואו, תקשיבו אין על אסדו. מושלם.